מה היית מאחל לקיבוץ? מה היית משנה? למה בחרת לגור כאן? אתה מצטער? מה זה קיבוץ רבדים בשבילך? אהלן, אהלן. אמא, איזה מלחיץ אותי. איזה נחמד פה. זה ממש מביך. מרגישה כמו אישה חשובה. סלב קיבוץ. שאלה ראשונה. מספיק גדול, את יכולה לקרוא? איך את מציגה את עצמך בפני אנשים מהקיבוץ שלא מכירים אותך? שלום, אני סינתיה, אשתו של אריאל. ורוצלבסקי. הבן של קרן ואשר. אשר הצלם. חלילה. ב-A-למד. אני הקראתי אז אתה תענה. ריגבי. לי קוראים עופרי, ואני גר בקיבוץ רבדים, ויש לי 5 אחים. רגע. 4, כן. למה באתי לפה? אני אומרת שאני הבת של טימו, ואז אני אומרת כזה, מסיבה האחרונה הוא, את יודעת. אני מציג את עצמי כיומי, אין פה זה. מי שרוצה לדעת יותר, שיבוא למנתקיה. זה תלוי עם מי אני מדברת, לפעמים אני אומרת, אני נטע ספרייה. כולם מכירים אותי בתור איריס פילאטיס. ג'וזף פילאטיס בטח שמח. נכון, הבת של נדים מבוא תיקח, זה אני, זה... אמא שלי סלב של הקיבוץ, נדים מבוא תיקח, זה... לפעמים אני אומרת שאני מאמפה אחד. אני סמי. זה בדרך כלל, זה עובד לי. סמי זה מותג. אני אומרת תמיד שאני הבת של סמי ומאיה גרף. אבל זה שר ילדים. לפעמים אני אומרת, אני נטע של אבנר, וואו. אח של נדב. תלוי עם מי אני מדברת. אז אני אבנר, הבעל של נטע, את נטע מכירים, או שאני אח של נדב, שאת נדב מכירים. אייל, שמיר לוריה, מה זה לוריה? ואני בא עם דוברת. הבת של הנכדה של... אני גם, אבל כולם מכירים אותי, אז זה בסדר. אני לא זוכרת הרבה איך אני מציגה את עצמי. אני אומרת אני אביה. הרבה פעמים יש כבר מין כזה, זה ככה. אני לא כזה מותג כמוך. לא, את אביה של ננה. הכלבה הזאת שלו. ולי אמרו שאת הבת של דוד סיטון. שני. כן. טוב, ואת אחות של. אחות של, כן. אני בדרך כלל אומרת הבת של שרית, ואז עושים לי איזה מבט, ואז אני אומרת הבת של נתי, ואז עושים לי, אוקיי. אני אומרת שאני משפחת אוחנה. את אוחנה תמיד מכירים. כן, כולם מכירים את אוחנה. אני אלון, ואיך קוראים לך? אז כאילו אני רוצה שהוא יציג את עצמו. אני שואלת אותם קודם מי הם, אם הם לא מכירים אותי, ואז אני מספרת להם מי אני, שאני מהוותיקים בקיבוץ. שאלה שנייה. זהו, צריכות להתרגל. שאלה היא זה. איפה לשים את זה? אוקיי. לא הבנתי את השאלה. וואי, איזה שאלה. מה זה קיבוץ רבדים בשבילך? וואו. כאילו זה יהיה הכי כזה קיצ'י ובנאלי להגיד שזה באמת קהילה? גם קהילה שמזכירה לי מאוד את הקהילה שנולדתי בה, בחוץ לארץ. גרתי בקהילה בבלגיה של 150 משפחות. אני חושבת שקיבוץ רבדים מאוד מאוד ייחודי באנשים שלו ובקהילתיות שלו. זה הכל. זה בית, זה מקום, זה גן עדן. זה ילדות, זה התבגרות, זה רצון לברוח מפה ורצון לחזור לפה. בית חם ואוהב. יש כאילו תשובה מתבקשת שזה הבית או משהו, אבל זה עוד לא. זה המקום האהוב עליי. לאורך השנים המשמעות של רבדים השתנתה בעיניי, אבל אפשר להגיד שבשנים האחרונות זה לגמרי הפך לבית ועוגן.
מקום שאני מרגישה בו בטוחה. זה בית, זה מקום שאני הכי אוהב להסתובב בו. אני אוהבת רבדים. נראה לי זה פשוט המקום הכי נוח שלי בעולם. זה מקום שהגעתי אליו אחרי הרבה נדודים. בשבילי זה המקום שאני בו, שלי נעים בו. הקיבוץ שלנו זה משהו מיוחד, שכל מה שאתה רוצה לעשות פה אתה יכול, רק אם תעבוד מספיק קשה ויהיה לך מספיק חשוב, ובאמת זה הבית. גרתי בו הכי הרבה זמן שאי פעם נשארתי במקום אחד בחיים שלי. בשבילי זה בית במשפחה. קיבוץ שמחבר בין אנשים. אוקיי. למה את מתגעגעת? וואו. אני לברז סודה? הפטל בחדה? לדעתי הקיבוץ של פעם לוקח. טוב, אני מתגעגעת לקיבוץ של פעם, לא לבית ילדים, אבל כן אני מתגעגעת לאינטימיות יותר, לתקופה תמימה יותר. היינו פחות אנשים, ואז היינו קהילה יותר קטנה ומצומצמת, ונכנסנו אחת לנשמה של השני. לטוב ולרע. היו פה חגים מדהימים, פורים חנוכה. היו עושים פעם פסטיבלים כאלה, פרסטיבלים של ארוחות לפי עדות. הבלגים היה להם עוף, תרנגולות הודו כאלה ממולאים. האריתראים עשו על האש. אמפנדות. הפולנים היה להם כל המבושלים. לא, זה היה טעים, זה היה טעים. היה מלח, הם שמו. היה טעים. ללונה פארק. זה יום העצמאות ברבדים. יום העצמאות? עם הגלגל לונה פארק, בטח. והלונה פארק. לגלגל ענק, לרכבת הרים, זה הכל, כל המתקנים. אני גם יצא לי בעצם לעבוד בשביל הלונה פארק. טירוף. תקופה מעולה. אני מתגעגעת איכשהו לאיזו פשטות שהייתה בין אנשים. אם אני אדבר ברוח החינוך, אז אני מתגעגעת לפשטות שהייתה בתחילת הדרך. ליסובים בכותנה. לימים האלה שלא עשינו חשבון, מה שנקרא, על מה שהשקענו, לזה אני מתגעגע קצת. היה איזה קשר מסוים שאני מתגעגע אליו. אז היו לנו המון מחלוקות, וקיבוץ הלך להשתנות, אבל השיח היה כשיח במשפחה. לא היה את המרחק הזה של זרות כשאנחנו מתווכחים בתוכנו. בתור מוסדניקים, בסך הכל היה לנו פה חיים מדהימים. אני לא הייתי שולח את הילדים שלי למקום הזה, אבל בתור ילד אני חושב שהיה לנו פה טוב, היה לנו חדרים. אני לא אגיד את זה פה כי יהיה אבל היה בית זה שם ו... עכשיו תורי. מוכנה? תמיד. האם החיים כאן כמו שדמיינת אותם? אני לא יכולתי לדמיין. כאילו, קשה לענות עליה. מה זאת אומרת דמיינת? אני חי את המציאות. אין ספק אבל שהחיים מאוד מאוד השתנו במהלך השנים לכיוונים שלא חלמנו עליהם. אז אפשר להגיד שלא דמיינתי שנהיה ככה. יחד עם זה אני זורמת. מבחינתי הם הרבה יותר טובים ממה שדמיינתי, די התגלגלנו במקרה לרבדים וזה עולה בעשרות מונים על מה שציפיתי. לי נגיד זה היה קצת אפילו יותר טוב משדמיינתי. כי כזה נכון, באתי כי מפתח את- תקווה נכון. והייתי כזה פשוט ממש טוב פה. ממש הרבה יותר משדמיינתי. נכון. גם בדרך כלל אנשים כזה שואלים מה אתם קיבוץ שיתופי, ואז אתה אומר לא, ואז הם חושבים, אז אתם לא קיבוץ אמיתי. כן. אבל זה לא נכון. יש לנו פה את כל החיים ביחד הזה. אנחנו לא חייבים לחלוק אותו רכב כדי שלא תביאו. אני חשבתי שאני אהיה חקלאי, לא חשבתי שהחקלאות תיגמר כל כך מהר. בקיצור, חיים ברבדים זה יותר כיף. מקום אחר. מה היית משנה? תתחילי את. הוא חייב לי. שאלה קשה. שאלה קשה. שאלה קשה. לא יודעת. הייתי
משנה את העולם. לא הייתי משנה דבר, הכל טוב. לא הייתי משנה כלום. הייתי שלמה עם כל מה שהלך פה, כמעט. ראיתי שאלות, אתה תענה. מה הייתי משנה? הייתי מזיז את השער של הכניסה לקיבוץ הרבה יותר למטה, על שביל גישה, ואז כל הקיבוץ הזה יהיה יחידה אחת, ואז שכונת רימון לא תהיה קצת בן חורג. חוץ מזה, אני חושב שהכל באיזון טוב, כאילו מבחינתי, זה בדיוק מרגיש לי כזה קיבוץ כמו שהייתי רוצה, שהוא לא יותר מדי בתוך הנשמה שלך, והוא כן, כשיש אירועים אז מרגישים תחושת קהילה, מרגיש לי איזון טוב. הקיבוץ די מושלם בעיניי. אבל שישאר ככה. לדעתי צריך לשנות כמה דברים קטנים כאלה, פה ושם, נגיד פסלים ברחובות וכל מיני דברים כאלה, אבל בכללי הכל בסדר. קצת יותר קבלה והבנה ופחות קטנוניות. בוא נגיד, אם היינו יכולים להוציא מהמשוואה את הדיבור השלילי, כבר היינו במקום מדהים. לדעת להכיל אחד את השני ופחות להיות ביקורתיים, והביקורות פה הן אכזריות. הן עם חיצים, את זה צריך לעשות, זה פשוט מרגיז. מרגישה שחסר קצת היחד. הייתי מנסה לעשות משהו שיקרב בין האנשים יותר, שלא תהיה כזאת פלגנות, גם אם אנשים חושבים אחרת, שלא ייווצרו יחסי עוינות, כמו שלפעמים קורה פה בעת משברים שפוקדים אותנו לא מעט. אחת מהשיחות הרבות שהיו לי בנתן, אידלין, אז הוא אמר, צריכים לחפש נושא שמאחד אותנו. פעם היינו קיבוץ, הייתנו אידיאולוגיה, והיינו שומר הצעיר וכו'. כל זה התפוגג. אנחנו צריכים משהו שידביק. ההצעה שלו, זה היה משהו אקולוגי, אבל צריך לחפש את המה. ואקום, יש כל מיני דברים שחודרים לתוכו. הייתי מודד יותר את החבר'ה צעירים שמשתחררים מהצבא, לבוא ולהיות חלק מהקיבוץ בכל הענפים, והובילו את הענפים האלה. אז אנחנו כנוער נשמח אם נוכל לעבוד בעוד מקומות שהם לא בריכה וחינוך. וואי, ואם אנחנו כבר דברים על של לשנות, פתאום נזכרתי, עניין הקהילה שומרת. אתה סיירת הורים. נראה לי קצת יותר, איך אני אגיד את זה, יותר תקשור עם הנוער, כאילו, לעשות את זה בצורה יותר מכבדת ונעימה, כאילו. אולי לא הייתי מוריד אותם, אבל הייתי... משקט. את השיח בין ההורים. יחסנו לאן? זה רק גורם לנו להתחבא. הייתי רוצה שיהיה יותר בתים, כי הנה, שנה הבאה ילדה תעזוב בגלל שאין מספיק בתים, וגם חברה שלנו עוזבת לכפר הריף, וזה קשה. ואם יהיה אמפה ג' יהיה גם אמפה ד', אבל עכשיו אם עושים אמפה ד' זה כאילו כבר הורס את השדות, אז כאילו הייתי משנה שלא יעשו אמפה ד'. אני הייתי רוצה לגור כאילו יותר קרוב למגרש כדורגל. אז הייתי משנה את המיקום של הבית שלי. מה הייתי משנה ברבדים? כלום. אני אוהבת את הרבדים כמו שהוא. רגע, לא, עשית חבן שעכשיו... סליחה. תורי? תורי? למה בחרת לגור כאן? אני לא החלטתי, אני רציתי להיות פה ואני... כיף לי שבחרו פה ואני... כיף לי פה. טוב, אנחנו לא בחרנו לגור כאן, לא הייתה לנו זכות בחירה, אבל אני יודעת שההורים שלי בחרו לגור כאן כי הם רצו איזושהי קהילה לחיות בה ואיזושהי חברה מסוימת. אני חושבת שבפן הזה הצליח להם. אני רק אומרת תמיד שאיכשהו זה יצא במקרה, היו לי שכנים, ערן ויעל בגיפטון, גרנו שם ביחד, והם אמרו, בואי תקשיבי, יש שם כמה משפחות שמתאגדות והולכים לגור בקיבוץ. אני אמרתי, אני קיבוץ? אני דווקא הייתי בעניין של פנטהאוס ברמת גן. אנשים העירו פניהם אליי, כאילו, ממש ברמות על. כאילו, אם זה היה אהרון ולדימירסקי ז"ל שהיה מסתובב בבוקר ואומר לי, בוקר טוב, אחרי שהוא חילק את העיתונים. זוכרת שדובי אז אמר לנו, קיבוץ זה כמו קאנטרי קלאב, זה קאנטרי קלאב, אתם פשוט תגורו בקאנטרי קלאב. זה היה נשמע לי, וואלה. אני בחרתי לגור כאן ביחד, בעיקר עם המשפחה שלי,
בגלל שהייתה משפחה שגרנו איתה בחוץ לארץ, והיא עברה לכאן, והם הציעו לנו גם לבוא. אני, אח שלי דוד, אותו הסיפור. אם אני אוסיף, אז הרבה פעמים באנו אליהם לארוחת ערב וכאלה, וראינו איזה יפה זה. והמשפחה הזו זה משפחת ששון. ואני נועה ודניאלה. הסתובבנו אז בהרבה קיבוצים בסביבה, ואחד הדברים שככה מאוד תפסו לנו את העין ברבדים, זה היה, פגשנו את סמי, וכל האנשים האחרים שפגשנו מהקיבוצים האחרים, דבר ראשון בפגישה מראים לנו את הבתים ואת הדגמים. סמי, פגישה שלישית, זה פעם ראשונה שבכלל ראינו את הבתים, ובכלל הנושא הזה עלה לשיחה, כאילו הנושא של צמיחה דמוגרפית, שהוא כאילו איזה מין טייטל כזה, פה הרגיש אמיתי מאוד. קני היה בזמנו אחראי על הקליטה, אז אמרתי לקני, תשמע קני, לא נעים לי, אבל אני באמת לא מתכוון לבוא לגור בקיבוץ. היה לי את הייתי מנהל ארקיע בירושלים, היה לי לא רע, אז קני אמר לי את המשפט, כן. סיכמנו, אתה לא בא לקיבוץ, אתה בא לכאן כי אתה החברים שלנו. סיכמנו, סופית, אתה לא בא לקיבוץ, אתם החברים שלנו, תבוא כמה שאתה רוצה. זהו, אנחנו בקיבוץ. לא בחרתי, ההורים שלי בחרו ואני מאוד שמחה מזה. אנחנו ממש כמעט חתמנו, כאילו כמעט גרנו בכפר מנחם. ואז באותו יום שנסענו לכפר מנחם, פעם אחרונה לפני שאמא שלי הייתה אמורה לחתום, בדרך לשם היא ראתה פה את השלט הענק, שהיה כתוב שם איזה משהו, היא אמרה, טוב, תימא, בואו נבדוק פרטים, כאילו, לפחות איזה... ואז היא אמרה שיש לה הרגשה ממש טובה על כאן, ושהיא לא רוצה לסגור לגמרי, היא בדקה כאן, ובסוף... די, מטורף. תחשבי איך החיים שלכם למשונים, היית הולכת לגור עכשיו בכפר מנחם. ממש. ביום חמישי בערב שמענו על השמועה, וביום שישי בבוקר ראינו פה, סמי פתחנו את השער בטלפון, ונכנסנו, והבנו שאנחנו רוצים להיות כאן. לא היו גדרות בין הבתים, ויש פה הרבה ירוק, ואנשים שהסתובבו פה נראו נינוחים. אז זה נראה לי עשה לנו טוב בלב. אני בחרתי לבוא לכאן בעקבות אריאל. כשאני הגעתי לקיבוץ, הוא לקח אותי לעורבה לפני שהוא לקח אותי לבקר ולהכיר את ההוריו. מהשדה לעורבה. זה נכון? עוד שאלה. זוכרת. כמעט. איזה שאלות, איך לשמוע. אתה מצטער? על מה, זה שאני גרה פה? אני עוד פעם לא יכולה להצטער בגלל שאני לא ניסיתי שום מקום אחר חוץ מהקיבוץ. לחיות בישראל עם כל הצרות, ויש הרבה דברים שאני מסכים, אני מרגיש ממש מיעוט שבמיעוטים בדעות שלי, אבל עם כל זה אני מרגיש בבית, ובמיוחד בקיבוץ. אני לא רק בקיבוץ, אני מרגיש בבית, אני מרגיש בתוך משפחה. אתה לא מצטער על המשפחה שלך? לא, אני ממש לא מצטער, יש לי כאן הרבה חברים, יש כאילו משפחה. מצטערת? לא, ממש לא. לא, ממש לא, כאילו אני דווקא שמחה. כאילו לפעמים זה מעצבן שכאילו הקיבוץ כל כך קטן ונגיד, לא יודעת, רבים עם מישהו, כאילו אתה יכול לפגוש אותו בכל מקום. וואי, ממש לא, הייתה לי את הילדות הכי טובה בעולם. אני חושב שזה היה הדבר הכי טוב שקרה. לא. שלא. ממש לא. מה יש להצטער? מה יש להצטער? אני מצטערת שלא גרתי פה משנולדתי. אין, כמו רבדים. ניצח. שאלה אחרונה? לא, שאלה אחרונה. 4 חברי קיבוץ שמתחילים באותה אות, ומה אתה ששלחה אליהם? תוכל בינתיים לחשוב, אני בינתיים אנסה. אני יש לי בעיה, לא זוכר שמות. אתה חייב שזה אותו אות. מה אתם מסמכים אותי? וגם לדעת א', ב' וגם למצוא 4 כאלה. 2, אי אפשר 2. א'. סטופ. ח'. וואו, ח'. סטופ. טלי מילו, היא אימא של דפנה. כאילו זה מרגיש לי כאילו הם המשפחה שלי. אני אתחיל עם נתן אידלין.
שהוא כבר לא איתנו. את נתן יצא לי להכיר בזכות זה שהוא ביקש שאני אלמד את הנכדים שלו משוויץ עברית. אז חוף היה ממש בן חצי שנה, היום הוא בן 16. אני מורה, אני יודעת ללמד עברית, אבל לימדתי וככה התחברתי אליהם, והוא בן אדם באמת, אין עוד אנשים כאלה. והוא היה סבא לחוף ולסוף, והיינו ממש משפחה איתו. אבל עוד אנשים בנון. נון זה נירה. נירה גם חברה מאוד טובה. מאוד ממהרת. מאוד עסוקה, תמיד. מנהלת את העולם ככה בדרכה. נדב כהן, אז הוא אחי התאום. נדב שקד, הוא גם איתנו מאמפה א', והוא בעצם, הוא נראה כמוני, זאת אומרת, אז הוא אמור היה להיות התאום שלי, אבל לא הסתייע. אז זה נון ונון, ואז בטוח יש... נעמה ריגבי, היא גם מאמפה א', היא גם שכנה שלנו, היא גם רופאת ילדים נהדרת, ועוד מישהו בנון, נתן אידלין ממקימי הקיבוץ, נראה לי אושייה כזה, כן. בבקשה. ואשתך. היא גם בנון. אוי, אני יודעת, יש לי עוד כלה. מה? יוד. אז נתחיל בירדן, שזה הבן זוג שלי. אחר כך את יעל בן שמחון פוגל, שאנחנו חברות ילדות והיא מהממת. ואז את יניב לזרוביץ', שהיא חברת ילדות גם, והיא גם מהממת! לגמרי. ואז יש את ישראל שירמן, שבלי ישרול לא הייתי פה. ידע, אוכל פלאפל, אוהב פלאפל וחבר. נורית שפרם, שלאחרונה היא נקראת נורה, בזכות עצמאות. עוד נון, מי עוד בנון? נעמה, מהבנות הראשונות של הקיבוץ. אני מרגישה כמו אמא שלה. הנה, נפטרה. נחמיה מורה לתנ"ך, אין עוד כזה. כבר שמעתי הרבה מרצים לתנ"ך, אבל כמו נחמיה אין. לא יודע, לא זוכר כרגע. יש לי אישור מהרופא שאני לא זוכר. אלדד הוא בן קיבוץ שעזב וחזר לפה. אנחנו מטיילים לי יחד באיזשהו פורום של טיולים של שכבת הביניים, ומסתבר, עיינה הזכירה לי, אני לא זכרתי את זה, שנולדנו באותו תאריך לידה, עם כמה שנים הבדל, אבל באותו תאריך לידה. אשר, שאני לא יכול לספר בווידאו מה הוא עשה כשהייתי לידו בפעם הראשונה, כי אני שוטר, אבל זה היה בבית הכחול ופגשתי חבר. אשר, הכרתי אותך מקרוב כצלם רגיש ומכונן. אני מאוד מתפעלת מהרגישות שלך, היא נוגעת לליבי. אבנר, אחי, היה גם חבר קיבוץ, נשוי גם כן לבת קיבוץ. היה דמות מרכזית גם ברבדים, היה איש מדהים. אורית חן, כן, אורית חן המתוקה, היא אוהבת טבע וסביבה, זה הקשר שלנו ביחד. אנחל, הקשר היה כשהוא היה סדרן רכב, שעוד היו רכבים משותפים בקיבוץ, יחד עם אבא שלי, זיכרונו לברכה. אדו, אבא שלי. השני, אני לא יודע אם הוא נחשב כחבר קיבוץ, אבל כן, נראה לי כן, אודין. אודין הוא שכן כמו אח, אין קיבוץ בלי אודין. אופיר היה איתי. הכפרה עליו אחלה בחור. מי? אופיר דורי. והרביעי היא... אריאל, בעלי. ירדן, ינאי, יאיר. אני נחשב? סיימנו עם השמות? זהו. רגע, אתה רוצה? תגיד, אתה רוצה להגיד? כן, יומי. מה הקשר שלך? הבן שלי, שאני מאוד גאה בו. מיכל גרס שרמן, מיכל קילמן, מיכאל יאיר, ומסרת, שהיא הגננת מספר 1. שני. הקיבוץ לא היה שווה כלום בלעדיה. שלומית, כולנו היינו עשינו את הקרמיקה. גליה, תמיד הייתי מסתכל על גליה ועל הרצון שלה, ולשפר דברים, ולעשות טוב לאנשים. היום אני רואה מה שהיא עושה בקיבוץ, כן? זה אהבה למקום, אהבה לאנשים.
מאוד מעריך את זה. וואי, שלא אשכח את זה מישהו חשוב. רבית. דווקא לא בקטע של הספרית, אני לא נוגעת בשיער שלי בכלל, בקטע של אימא של אחת החברות הכי טובות של נועם. אישה שאני מאוד מעריכה. אלמה, עומר, עופרי, עמית. מנואל. המלך. לא היה, אני לא יכול לדמיין את החיים שלי בלי מנואל כרגע בקיבוץ. עדי, יש המון. מי עוד היה לנו? שאלה מכשילה. שאלה טריקית. כאילו, מי חשב על שאלה כזו? מה זה? גם מתקשה לחשוב. את יודעת מה היית אומרת? במקום 4 חברי קיבוץ, אולי 2. יש לי תלונה פה לגבי טוב, האחרונה שלנו. שאלה אחרונה? וואי, זה לך להפתעה. מצאת. מה היית מאחל לקיבוץ? שאלה. שפשוט ימשיך להיות ככה, בדיוק. שלא יזוז, ככה. אני מאוד אוהב את הקיבוץ, ומאחל לו רק טוב. שימשיך ככה. הכי טוב שיש. שנחיה בשלום, נקרא לזה בהרמוניה חברתית, שנדבר אחד לשני בתום לב, והייתי מאחל לקיבוץ גם שיעמוד איתן בפני הסכנות הצפויות לו כמרחב כפרי. אחווה. שנמשיך לשרוד את העולם הזה, שהלא כל כך פשוט, ולשמור על האי של השפיות שיש לנו כאן. חברות. להכניס לכאן יותר אהבה. אני לא יכול להגיד את זה משפט כזה. אתה לא יכול, אני יכולה. איכות סטטוסים, שיוך. אני הייתי מאחלת לו שיהיה בריא, שיעבירו סוף סוף את האיכות סטטוסים. הייתי מאחלת שפשוט ימשיך להיות קהילתי כמו שהוא. אהבת הזולת. שנמשיך כמו שעכשיו, כי בסך הכל אנחנו אוהבים לקטר על דברים שלא טובים, אבל בסך הכל הקיבוץ הוא טוב. האנשים פה נחמדים מאוד, אני משווה לקיבוצים באזור, בהחלט רבדים הוא קיבוץ טוב. ושנמשיך ככה, שאנשים לא ייפלו בביקורות שהם חושפים, שימשיכו לפעול. צמיחה, שגשוג. אני מאחלת שנמשיך לגדול ולקלוט ולהיות הקיבוץ הכי טוב במועצה, ללא ספק. מצד שני, שנחזור להיות מבחינת האינטימיות ומבחינת הקבלה כמו שהיינו פעם. הייתי רוצה לאחל לקיבוץ שנכיר יותר. כאילו מבוגרים, ילדים, אמפה ב', אמפה ג' שהולכת להיות. אם החלק הזה מסודר בחג קיבוץ, אז אם אתם רואים מישהו עכשיו בחג קיבוץ שאתם לא מכירים, לכו ודברו איתו, כי זה מתחיל משם. שלא יזהמו את הקיבוץ עם מלא פסולת. שלילדים הקטנים בקיבוץ כאילו יהיה את אותה חוויה כמו שהייתה לנו. הייתי מאחל לקיבוץ שיהיה רק טוב ושמחה ובריאות לכל אחד. שישמור על הביחד שלו, שכל מאבקי השייכות וכל מאבקים מכל סוג שהוא יתקיימו, אבל יתקיימו במסגרת אווירה של ביחד ושל פתרון. וזהו, ושהקיבוץ יגיע לגיל 100. מזל טוב! הייתי מאחלת גם שיזכרו כאילו את כל הוותיקים, שכאילו... את אלה שהקימו את הקיבוץ. כמו נגיד נעמי. או גאולה פינקרפלד. שיגדל ויפרח ושיהיה פה רק טוב, כמו שהיום. ונוכל לחיות בשלום זה עם זה. בריאות ואושר לכולם. גמרנו את השאלות. ריגשתי. תודה רבה, היה כיף. חשוב לציין, הקבוצה הכי מגניבה. הקבוצה הכי מגניבה. לא, בעריכה. היה כיף, היה מעניין. יאללה. Yesterday you told me by the blue sky and all that I can see is just a yellow lemon tree. זהו? יאללה, בוא נלך. תודה, היה ממש כיף. זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהכינו בשבילי את המשפחה שלי. נהיה כולנו חלוצים, נהיה כולנו חלוצים וחלוצות, נהיה כולנו חלוצים, נהיה כולנו חלוצות, נהיה כולנו חלוצים וחלוצות.